שלום לכולם, כאן YG FIFA וברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ. והפעם, כמו שראיתם בכותרת, אנחנו בעצם עומדים לשחק נגד הקבוצה של השחקן דלה אלי מטוטנהאם. אז כמו שאתם רואים, הקבוצה שלו לא פשוטה בכלל. יש לו על הספסל גם את רונלדיניו גרסה של ה-91, גם את רונלדו הברזילאי 94, נאמר, כמובן שחקנים מהקבוצה שלו, וכמובן הקלף הכי העיקרי בקבוצה זה הקלף של דלה אלי. 99 רייטינג, 94 פייס, 99 דריבלינג, 99 שוטינג, 80 דיפנדינג, 95 פאסינג ו-98 פיזיקל. סך הכל אחד הקלפים הבאמת אכזרים בעיקר בעמדה הזאת, וסך הכל בלי שום דבר מיותר. בואו ניגש ישר למשחק נגד דלה אלי. אוקיי, אז זאת הקבוצה שאנחנו נשחק מולה, נגד הקבוצה של דלה אלי. זאת הקבוצה שאני אשתמש בה כרגע, ואני מתכנן איכשהו קצת לשפר אותה. אם יש לכם עוד שיפורים לדעתכם להביא לקבוצה, אולי לקישור, אולי להגנה איכשהו, אולי אפילו בשער, פשוט תגידו, וסביר להניח שאני אקח את הרעיונות האלה. אז חוץ מזה, בואו נלך ישירות למשחק. כמובן הקבוצה של דלה אלי עם מרי קיין בהתקפה, וגם רונלדו ומסי. מסי הגרסה של ה-94. ואנחנו יוצאים לדרך במשחק הזה. יופי של התקפה ראשונה, כבר דמבלה יכול לעשות איזה 1-0, והוא עושה את זה אחרי דקה, למזלי. יופי של התקפה ממש מהירה בדקה השנייה, דמבלה, שלא מפקיע הרבה שערים אצלי את האמת, אבל אחד השחקנים הטובים בקבוצה, עושה 1-0, מכניס כדור טוב שם למסי, מסי מחמיץ, והנה השער של השוויון. זה לקח להם בדיוק דקה להשוות השער הזה, ומי אם לא דלה אלי יבקיע את השער. צריך לשמור קצת יותר טוב אם אני רוצה לנצח במשחק הזה ולקבל את הנקודות. איניאסטה לוויליאן, רפיניה מנסה להעביר את הכדור הזה לגריזמן, ומה אני עושה? מהזווית הזאת אין סיכוי, אין סיכוי להפקיע מהזווית הזאת. אולי תצטרך לחפש מסירה. ביתה טובה מאוד, והצלה גדולה מרופייר. מזמן יש אחרי כדור ג'רארד דולופאו. דולופאו נכנס פנימה, איניאסטה מנסה, בעיטה טובה. יופי של חטיפה מאיניאסטה עכשיו. מזמן מנסה להביא את הכדור הזה לאיניאסטה. הייתי רוצה שיביא את הכדור הזה קצת יותר לאמצע, אני לא בטוח שג'רארד דולופאו היה שם בנבדל. בעיטה חלשה מרונלדו. אז סך הכל ככה המחצית שלנו מגיעה לסיומה.